ואל תמזוי כמו זה נלך לחיים כלחמה ירים, ואל תמזוי כמו זה נלך לחיים כלחמה ירים, ואל שאלו שנסחי סילבא ודודו רב, רבדו את הכוין, דרן נרוך לב דבר לפנצה פתר, ומאין דהי כפר שסנטוי רזן, ורפאי רפאי, רזן האישי, רפי, פמר עד הקינדר, בפרט משאר בגלל דשיין, מספציאל מיר מיר בבסל דשיין, זה לא מרפי ישליים, ובגיפי ונאי פילאי שאלו שנטוי רברים תלחוב וסו למרפא. ואילה משפוצים סביר המתוק הסדין, ואין הדין המתוק מאילה בשור שם. מוסס אין הדין המתוק מאילה בשור שם, הדף מסב אדם מתנאי בשם עושה עד השוירש. אין יני זוכת, עד השוירש של דדין עם דוסי בינה. עם בינה דוסי צ'יבה, המזריך עשי צ'יבה, עד רייב שרלת מזריך את הנצרה נגישי, אז בקו ומאום שסחיס ומותך ואסתר, אז חיס ונאה לצדיפים. ואילה משפו, ואילה משפו, ואילה משפו, ומשפו, ומשפו, ומתניים, וסית נעבדי, ושאי שם נעבדי, ושביט, יעצר חושך חינם, אם בגפי, אם בגפי, יעצר, אם בעלי, שיביא עשי, שאי מי, אם עדן, ואיתו מי, שגל בלו, ויאל בלו, ובונו, ובונס, ואי, שוי לדעי, יוטין, לדעי, יעצר, בגפי, ומומו, ימו, ובר, תסעדן, נסי, שבזבון, וזבון, אלי, יעצר חושי, ואיש עדן, ואלו לי, מי, שלדעי, וסוילם, זיז, ואו, צדם, צוז, ומור, צי, אבא, וזה, ואלו, וכים, דרש, אז ביטלו, מונס, אז, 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 אם אחר עשי ייקח לו איש היה אוקסיס בונו זה לאיגורים שלושה ליה זה לביא צריכים נאום אין כוסף מה תשמע את מועס עם עשה שלא יישאו דו על ימין על ימידי היי ושם תלכו מוקם אשרים לשוב אחי שזה שלא היה לא גבר מומי ויזכת יקחת נאומס מה קו ואין במס ימוס ואין אבי אישים חורבים צבי דמס ימוס עם קהל אלו ואין במס ימוס איך יירי ונאומש מיקיש עשרה היה בבן הבא אגב ואם עשינו לך משקוף, אם יוקים, וישר להיך בכי, שם שם תבני כמה קרה, קשיב תוי, איתן ורפאי, רפאי, איך היה כשם סבדה עצם מוזיקה, שייב אתם מה יצא חשיב, דנו גם יוקם, אך אם יום ימן, ים עדרי כאן כחס פה, וחיינו סיינו שם בנו כפי, אישו יוצא לידי בלי, עושנו נשם נשכה שלו, אישו סלו בלי, שלו סנדו, בפנים, ומוסני, ומצחת להם שאתה חסנוש, אין תרסה, אין שאין תרסה, אין תרסה, אין תרסה, אין תרסה, תרסה, כבי תרסה, כבי תרסה, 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 ביו, וחייה, כבי שזה אין עבדו, אין מוסי, שחסה, לא חופשי שלכן את תרסה, אין, אם שאין עבדו, אין מוסי, אף, לא חופשי שלכן את תרסה, אין, אוי, וחי גח שואר, עשי שואר, עשי שבום, אייס, סוכלי סוכלי אשר, ויוכלת בסור דבר ראשון, נוקד בים שענה, כשום מתמודשים של מיית בגול הבלי שמרן, ואמצי שאיש אשר עשו, ואם אמרו לבים, אם כואב איש עשו לו בנוסף בגנר, שיקרא לך איש עשו לו, ואני אגחב עשי, ואחו מי שתה זה יאיו סרוי, אם יבדי כך אשר היו מוגד שפה של קלמיתם לדעי משר, סוכל וחיב צריך לשבור, אגי חריש בבי חסן, נבין חושב משר, חמר, בעל הבריא שר למקייס אגיו שבילי בונו במייס ילב חי גושר איש אשר היה במייס עם אוכריס אשר היה חייפות אסקף וגמם שמייס יחסין אוי נדאג שנהג וכי מתפנשין שמלש מהן בונו שלם שלם שר תחסת תחסת אשר במייס ילב כי גנבי שר זה דורי מחורי חמיש וגשן תחסת אשר ואוסין תחסת זה אם במחתר סימוצה גם נביק במייס עין אדום מן זוך השם שילוב דום לשלם שלם מיין לדים כבי גנב וזה אם המוצא סימוצה ויהודאי אגנאי ושר עד חומר עשר חיים שיים שלם קייה ורישו דרך היום תלך להסביר רבי יום זה היה לך מה הייתה סוזה עם היתו כמה ישלם כיסה את זה שמות סוגו יצמי לך בודי שויה כמו או יעשו לשלם ושלם מה אבר הסבר כי תני שלא היה לי קייס וחי נשמר וגין הבא יש לי שמי מוצא גם שלם שלם מי מוצא גם לא ימוצא גם בני קבל בי זה אלוהים אם אנשי לך ידעו במרס חיה יאל כל ופי שאל שעיר על חמר צהל צהל מול כל הוידו אשר ירם הכי זה אתם מגיעו את השניים אשר ישין אלים שניים ישלם שניים לראה כי תני של ראה איך אומר אשר יעשה בכל פעם נשמע מה עשי נשמע אני נשמע אני נשמע אני רואה שפי עשת די תהיה בין שניים אנשי לך ידעו במרס חיה בקבול אבלי שעליים ויגון אביגון אבלי משלם לבולו אם טופי טופי ואי אי תטרייף אלוהי שעליים וכי שאל איש מהם ראיה ונשבר עם היסבול הוין ומשלם משלם אם בולבים אולי שלם צוחרים וצחורים וכי הפרתי שפסיל אשר יראו צורשו אמו מורי מורי אמו רן אלוהי לי שאומר אני מולבי לסית אלוהי כסף איש ואיך אומר פסילס מחשה איפה לצחה יקב שייך במים אמו אסימוס צבא הכללי מי החומית תלת נדבר דבר אלו שאני אולי צלחוסי נקי גאי מי שבאס מוסם כל אלמון מולי סמולי סען אני מה נאי סמה יאי סרי כי ימצוי כי צעק אליי שומו יא אשמה צעקו סברי בחורה אפילו רק נעשו מחור ואין שייך מלמון נסיב נעשו נעשו אם כעסף טל וסם יסו אם אוכנסי לפני שעשו סיבנו לפני שמחור ותאר בצלם ותראה חבר שם יש תשן כי עשיסי לבד אוי לבד אי סמולי סלוי אוי
Tamam işte bu ekiz kadar hep şimdi kan yani bir sıkalı bir sıvam kule. So ben eğer sorun mahkule zahar kule bunu titin. Yani tasar çeşitli ne çözüm bir yemin var. Ben şimdi titin ne divan şey kavi deşti titin diye. İbu se olsun da tabi biz hayli lakaylı taşvik ne sırası. Sıçan şartı şu siyah tumuş reis ayet. Tumuş da siyah kapın doğu işte sana da iyi. Bin de sahra kapın adı lağat esbet o. O da sada bu. Kisi bir gaya şöyle yiyip bu. Ay kamerı da bu şapti şimdi. Kisi bir kamerı sana akı ve saksın. Söyle bir kadar tümazır bir kadar tasmıyım. Öyle saat mi işbeti ben hıbrı. Ne zaman şey katı yıkak günü gün sadık atar. Gazı kuruş bir şey katı. Zikak yaşı yıkatı yağı bir pikim tarım. Sarak diyor sadık. Kim? Gayle sil khatat ba tem yedat mes ne pe shagair ki gayle me isem vet mitsam ve shai shun dis asas ze khosaf tes yus ba shvi is te ish meten un intas to ba khe ve ne yam khve is o am to ge khase zu de ne tas kham khle ze shai shu sim tas ma ze khve yun shitish bes man ni ya shai khu ba shai khu ba ma khve ve fash ben mos ba ha i ba khoy la shu ma ti ala ye kham ti shu ma ri ושעים מילים החיים ולסזכיר לא ישום על פי חשול שגורים תוך הגליבה שונו אסחה גם הצויס תשמו הרשי בסיומים תויך על מהצויס קשר ציבי שיחו למועד חדישו וכבר יצא סמים סמים לאירו יפונה רייקם לחג הקוצה בקירב מסך ראשתי זו בסודה לחג אוסי בצייס הרשונו בוס וחוס מסך ומן הסודה שור לא ישבו מן בשוני הרוי כל זכיר חול פנאי ודן עדינאי לסיד בחפום זה המזיר חולים חיים חג יד בוי גרעי שזכיר עד מסותו בי ואי סת נוער לא יסבה של גדי בחלי וימאי אינאי נוחי שלך מלך לפניך לשמוך ובדורך ולאב יחו היה למוקוי מה שרחי נויסי שום אמפונו ניפונו שמה וכוי וכוי אל תם רואי כלי של אפשר נשמי וכי כי משומו היה תשמע מקוי לבוסי איסו כוי לאשר עליו הרייר תזלך וסעתי עשר איך הוא כיה אלך מלוך אלך נאיך ובביח הוא אלה מהיר וכי תבוא בריזות מהנשים ובביסי וכחתי ושאו אלה ריהם ולצעות במסעת כמו שם קורס לא עושם שאו תשאו מעצר וסיים ועברתם מה יסעות מהיר לכם ידבר יחס לך וכוי ואספמך ישר לך לפניך ומויסיס כל מה שתבואי בהם ומסעתי את כל אביך אליך ורשיחתי שעציר לפניך וגש וזכי וסכנני וסחיתי מלפניך ולא יגשני מפניך ושונה יחס מתי ורשבו מי גולי וריב ורוב ולך וחייס עשו זה מעט מעט הגשני מפניך ועד השתי פרטי פרם לך תסרוץ ושעתי אז גבילכו מים סיב עד יום פלישתי ממדבר דנור כתן מי יתמון סי שאו את גר שמיים מפניך וסיר סם ללם וריס האש בעצר פיני יחתי יסו ויצר תלם גין חול מגש ולמוי שאומר ולמוי שאומר עלי אל הרבה נוי ארתו בארנו דבר וימשי מזקני סול שחביסים מרוחק וניגש מוי שלבר דוי אל הרבה נוי והיים לא יגושי ויהיו אום ליאלי אם הלבים מוי שצרפו למסל דיבר בני בסלום פשוט מיין כל המקורך בהם כל הרום שדיבר בני נעס וביר תמוי שצרפו דיבר בני ליאשכם מזבח תחסור שם זו מצב שניים עשר שיטה זו ויש לחסנה עבדה זו ליה לילדים זו חזור חמישים בלבני פורים ליגה חמש חסי אדם נשמע קודם תחסי אדם דורקם זה הכי כסייפה וזיק ובאז נהם בהם כל ידע שזיבות מי נעשה ונשמע ואיקה חמי שסור ואי זרוי קלו ואי זרוי קלו ואי נדם הרבה זה שגוסת נהם מוכמן קלו דומה אלו ביאל מי שבאנו דבר בישים דיק נסור ואיר יעשה ויעיס רואי וסחז רגלו כמאס הידים נססה פריחס משמם בלוטויה ולציל אבנה ישראל לשולח יהודה ויחס ניסנים וישתרים עד נהל מוישה עלי אליי ורובי אי שמיד וחוסתי יחסף נותר ומיד והמיצר שקצבתי לא יסביק ויש וישים שעס ביומו של העולים ונז קיין אם הוא משאיל לנו זה התשנו של עלייכם בינם חיר נוחמי ועדומי ושונם יער מוישלו וחסנו נסוב וישים כבדות נוי לעשינים ויחסי יום נשאישים ומיד למה שימשים דקונם אם הרי כבדות נוי קאי שחלת בו ישו עליין מהצלו ויגמי שבסכון גרם לא ויגמי שבר בו מי אמר בו מדויל ותעבוד נוי משלה מדע בפני עצרו ויקרי תרימו מייס כל אישה שזה אני ותקרי אסתו מוסי וזו יצא תרימו שתקרי מהי תמזו וחס פנחו שסיס חי איזו אגו מה מצלה שם נשאי שמיזים ברצלים עוד דומים ברצל שמאס שיזים שם נמול וסובים לשם נמי שלו לדלתר ססם מהר בני שאו יא מהר נמלים להם ולחוי שם מוסי למיד יש בשכנת מסך מכל אשר דיבר ויסחסתם נמצא משכון ויסתם נזכון כאלה וחיים תעשי ורוסי הרוי נעשה שיטים המוסיים וחי צי אוקוי ואם וחי צי רוח ואם וחי צי מוסי וספיס אסו דו ופתור ואיס מריס נצח אני מוסי סבו למדה עזרו סבו ויסעק דלורים ארבעה תאבזו ונוסעת טוב על ארבע פעמי ששי תבו איס עצר לו איך זה שי תבו סנטר לכניס מוסי סבא דה ארצה שיטים וספיס אוי סמזו ואי
ביי, כשסבתם אתה בואי שצלע צהל צהון, נשים סי סיסון, והם תאו סיון, יהיה בת ונשים, אני מנסה תלו עיני סויידי, סשר אתן אליכו. איי, וסיס רפא זו טוב, אמצא עם חייסי אופו, פעם וחי צירה פה בוסי, סושם קיר מזור, מקשיטה עושה עצמי משניים, משניים קצת סקפרס, ועשה קיר ואיך מקוס מזה, קיר ואיך מקוס מזה, מנה כפרס, עשיס הקיר במשניים, קצת סבו היה קירים. פוירס איך נופיים, ומרצו יחכים בחמפיים על הכפוירס, יפנה ימי שלוך ולכפוירס, יפנה יקרים, אם נצאת עושה כפוירס, אלו ומנמול, ולו ולו, אם תיתן עשו, הייתי עושה שרצן, הלך וניארתי לחוק, שם, ודברתי עשו מעל הכפוירס, ובין שני הקיר, מה שאולכן, הייתי עושה אסכול אשר עצה, ועשו, אל בני עשו, הייתי עושה שיש לי שיש נעצה שיטים, המצאי מורכל, המורך, ובן חייצי, כמוצה בספיס, הייתי זוכתו, בסיס ולא זה עזוב, סביב. וסיס ממסגר ספר סביב, וסיס זה עזוב למסגר את הסביב. וסיס לא היה בתו הזו, ונסעת עשה תבוא, זה רבה פעס של רבה, רק לבדים עשה מסגר סיין, אתה בו סבוט מלבד ומסעי סיס, השיר חום, וסיס וסבת מעצה שיט מספי סיס, זו וניסה פעם עשה שיר חום, וסיס הוא קרוע איסו וחפו איסו, ויקסו איסו נקי את פשעי סבאים, זו ותו דעסו, איסו ונסעת ונסעת על השיר חום, ואיך פונו לפונה, תמיד, וסיס מנהר זו ותו, ביקשו אותה יוס עם נהרו, יא איך וכונו גבי, יאו כפתר יפחב מני, ושיש בונו יצא מצידה, יש שלושת נעמנה מצידה, איך לשלושת נעמנה מצידה, שאני שלושת גויים, משקודים בגונו איך את כפתר, בפורך שלושת גויים, משקודים בגונו איך את כפתר, בפורך, תן שלושת את הכונו יצא מנה, נהרו, יגם נהרו, יבוא גבי, משקודים כפתר יפחב, וכפתר, יתח של... וסיס חומי שמלו יוסף עשר יו, ארסק סן מחבור בחבור, אז חומי שמלו יוסף עשר יו, החבר עשר שניים, וסיס חרס נחוי שצרומי שמלו, ועשר סבוס, מלו יוסף עשר יו, בואי אחד, וסי רואי זה בריא בריא יסוי, חצי, אי רואי דף, וסי שרח, אחר חדם, משכן, וואם, ומזה, וואם, ומזה, בואי זה ברך יסוי, יסו ריאה, תעתני מאף מרצידה, משכן, מזה, מזה לחסס, וסיס מרצלוי, ארסי אלים, נורדו, מרצה, אז השיט, אם אני מנסה עם צריך לקרוא שם, הוא צריך לקרוא בקרש, ואיר, שתי, דוי, הסתכל, שוויר, בשילוב, אוי, סיש, לחוי, סכנית, אז הכל כך שם, מישהו מוסיס, סכרו שלו, מישהו, עשם קורש, ובאס נגב, סיימון, ברון, ברון, מעד נכס, חוס, ותחס, תעס, תחס, עשם, הקרוש, נעד, אם תחס, קרש, ושתי, ועשם, ישנה, אדון, אם תחס, קרש, ושתי, דייס, מלשאל, מישכן, השי, נספר, סוף, ונעשם, קורש, ופול, מעד נעים, קוס, אילה יג זה המשכנים מטרס אישי שקרוש משנה קרוש בטרס אילה קליצה זה משכנים ביחסם ואיסא ימים אילה מטו ידו איסא עמים הלוי של הטבס ויחס קיין יעשה לשניים לשניים המקצוע יויס בואי שמענו קרוש מטרס אילה קליצה שישו סרדו משנה דמטרס הקרש איך זה שנה דמטרס הקרש איך זה סיס בריחה מפריש מטרס אישית חמיש בקרש בסלם משכנה איך נחמיש בריחה מקרש בסלם משכנה שנה חמיש בריחה מקרש בסלם משכנה איך נקרא ליחס סלם אימו הבריח הרתיר המסך הקרושים מסך הקרושים מעברי יחד נקוץ אל הקוצה מנקוץ אל הקוצה וזה הקרושים תצא פזו וסב וסיים תעשו זו ובוטים לבריחם וספיס וסב ריחם זו בקם ואוי שסם משכן כמי שבוטה אשר היה סבור וסיס ספור יחס חי לדבר ונסה לשון ושדה ישמו שזו מה זה רואי שדה יעשה איזה קיר ומסר את הישמה לבוא מדי שידים מציף עם זו ובא עם זו בא לבוא עד נחוס ונסר תספר סתר סגור סמבה איזה שום ובאס הפורך סזה היה סורים ועדס בבדי לפורך סלחם מן בין הקודש ובין קודש הקודשים ונסעת עושה כפורס על הארון ועדס בקודש הקודשים ושמת עושה שיר חום מכיס לפורך ושמת עושה שיר חום על צלע משכנתם ונו השיר חום תתעין על צלע צוף ונסיס מוסך לפי סחוי חי לתבקום ונסע לשינו שיש מרשת מרשת רואי כאן מוסיס את המוסך חמישה ודר עמיד השיטים וספיס יש מדו ובאים זו וצקתם חמיש ועד נעין נחוי
מסיס ושם את זה אחת שישית מקום, שם זה וחום, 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 רואי הבד, אם אשה יצאה לתמתפח בסייס ועצן, מי בלי חסר סייס, כך שריה וסבורה, כעניין. אז הוא הוסיף לעצר סמי שמלוסן פעמי שמלוסן נגד סם. אנו קלים לחוץ לשעש פעמי שזמי ועמור איך לפעי ואיך ומידי לסם עדיין לסם נחוי שזבו, והיה עמיד עם אחשכם כוס ובחיין, לפעס סוגן, בואיר, כלום מה יאיר ועמיד ועסם עדיין לסם נחוי שזבו, והיו עמיד עם אחשכם כוס ובחיין, וחוץ לפעס עם כלים זו מחשב מקיץ בעיה מקוץ ועדיין נכון שזו יחוץ מי במבר חמיש מחמיש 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 שם שיש שם שזו ועדיין נכון שסטור גבי המשין חולק דיס וחולק דיס וחולק דיס וחולק דיס וחולק דיס ועתו תצווה אס בנאי ישראי ויקחי אליכו שמן זי זו חוץ יש לו ורדה לסנת נא תומד בו אל מועד מחיץ את הפרוי הרסה אשר על רענו הידיס יערכו יצאה הרוי ניבו נור מי עבוד בי כלפני עד נוי חיכסי מדורס מיד נאי ישראל ועתו אקראי בי לך ועשה הרוי נוכיחו וסבונו ביטוי מיתר פני ישראל לכם ודיע הרוי נו דוב אבי אלו זו בסנו בני העם וסיסו בגדה גוי דשאר מחיך לכו בית הסיפור אז ועתו תדבר אל כל חכמי לילים אשר מילי סיב ריח חכמו וסיר בגדה יער מכך שלכם מי בי לב גודים אשר יעשיר חוי שם רעי ודים ולסן יצא רגשם סן וזר נת פוסי בגדה גוי שלה נחי חכמו נוחן אני בא מקרס הזו וסתחי לבס אגום נצא רצה שנו ועשר שי פוסי שוי וזו תחי לבס אגום נדלה שלנו שי שמר שמר שחי שי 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 חוי בויס אין לא ישן קצת זה חיבור תחי שבא פדוסי שי השבור לו כמו סי מני יסו תחי לבס אגום נצא שנו שי שי שמר שזו לוקח תשתי אבני שוי יפי סך תלם שמיד נאי, זוג שיש משמש מלב נכת ושמו, אוי סך ששו, אני סוג, מלב נכן נסקסה, בעצם מה עשה איך הוא ראה, שאיבן פיתיחה איך הוא יסעום, ופעת אך אשתה יבאו נמר שמיד נאי, זוג מסעה בו, יש מי שפצה זוג תעשה, יש מסעם תור, אשתה יבאו נמר כיס וסעבת, אב נזיקוי, אם תרתנים לבני סוג, ומסעה למשמש מתנת בני משך חייב לזיקון, וסיס מי שפצה זוג, אשתה ישר שריס, ישתה ישר אשר איזו אופטו איר מגבול, איסתה עשו איזה מעשה, בואי זה נתלת אשר אשר איזו אבוי סיסה למישהו, זו סיס וחוי של מישהו תנצח, חוי של כמעט היפת עשמי, זו אופט חיילת והגומון, וסלה של מישה ישמר שזו תעשה, איסוי, ובי יהיה כובל זה עשור כובל זה עשור, אופי מלאי סיפוי מלי עשם, עבור תיר, מובן תיר, אוי, דם פי תדוג ברגע סתיר ואיכות, ותיר השעי נפר ספר ויעלם, ותיר השלי שלש משווה בחלומו, ותיר ובית הרשש משווה מיר, שפה משבוץ מזורי במלאסם, והוא אבונים, תהיינו, על שמי תנאי סבורי, שם עשרה, על שמי זה מתיר חלש משל, שמי תהיינו, שני עשרות, וסיס על החלש משל שזכה בשמאסה, וזהו, וסיס על החלש משתה איתה בזו, ונסעת שתה בוס על שני קצת, ונסעת שתה בוס על זו, אבל שתה בוס על קצת, חלשים, ושתה קצת שתה בוס על סתית על השם, ונסעת על כיס וסע ושם דויס משנה כסר חושם על סוסו יש עליי ורייפת בוי סוסי ששתי דעת בסוף ונצא אותו יסו משה חיסו סייפת ממעט וממיל פנובים את מה עברת ממעל חי שבייפת ביר כסי יסחו ישם תאו בוי סו ואיזה תאו סייפת וצי נתחי לסי יסח חי שבייפת ובלי סחו ישם נעל רייפת ונוצא נפלת נעשו בחושם המשפט עלי בוי בוי לא קוידש לזיקור נפנעת נאי תומית ונצא אותו חושם המשפט תסיר וסתים בוי עליי ורם בוי פנעת נאי ונוצא נשפט נעשו לליב ונפנעת נאי תומית וסיס עצמי לא אייבת, כתוב איתך אלית בו יפי ראש מסר צופי, אילה ופי בסוף מסר פיסח אילה לא יקרו, היה וסיס על שילה, ואיה, ירמן הפסיידס והגומר נצל שם נעד שילה סוביב, יפעמי נזו בסך מסובים, פעם זו ברים, פעם זו ברים, נפי להם מסביב, ואיה לעם שלוש ונשמע כל אלה בועד הקודש לפנת נאי בצייס אלוהים, וסיס וצי זוף דואר, יפתח תולו פתיר הכל יסם קודש לדי נוי, ושם תויס על פסיד חיילס, ואוי על המצנפס, מפנה המצנפס, יהיה, ואוי על מה יצחה, ואוי על מה יצחה, ונוסע נצרוין הקודושים, אשר יקדיש לפני יצאו לכל מחזיק עכשיו, יהיה על מצווה, ואוי על מצחה תומית, ורוסן לפנת נאי בשבס, ותן שיש מסיס מסנאי ושיש בב נתס מסה, וכן בבנאי, נתס כתונס, ומסיס למבנאי את ממי גוס, אסלם לחבוד את צפור את לבש, ואיזה מוצר מכיר חזבון וביטוי, כי משפטו, איזה ממלך, אם לא יש לסיד מקדש, איזה מרחן, אי ושיין, אי וסייל, אם יש נסבות חס ובצור ממוסנאי ועד דרך חיים, אי, אוי אלה נדלבון ובאים גלמד, אם יש לנו דפלוס בקש ואיזה מנסר, חיכי כסוי דמי בזר יחב, וזה הדור שטר שלם גם שזה לקראת שיש מחיים, אי לקח פרח בן מוקר, פעמים שם פעמים מלך מעשי זוכר לסמאס עדיד את ראשים גיק, ומעשי משהו מנסה לסחית נתסה, ויסום, ונסע אותו, יש נצר ליחוד,
ויקרב תויסו מסור בספר ובספר ובשניים ועד מסר מזמון תק בפסח המועד וברכב תויסו במועים ולקחת סגוד מלבאש תסער נסקי תוינס ויש מי נועי ותסע כנס אחרי שנובעת ופרש ועבד נסמת ומסמת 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 שלא ראשי מוצאת הסניים זה רכבי שונה מסנופס ולקחת שמי נמי שמוצאת כל ראשי משחת לסגוד מלבאש תויסו מלבאש מגיתונס וחגר תויסו מר נדר נגון לחבר של ימי כבוש לסם גינו תיקס היום אם נאי שיד הרן יד בו ויקרב תסע פול פנאי מועד וסמחר נגון ומסידה מלבאש שפור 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 תסע פול פנאי פסר מועד ולקחת סמנה מפור ונסעת על כאן אתם מדחת בי אחוז כל הכל מתיש פול נסעת המדחת ולקחת סקול אחד מפרס לסקר עשר עשר תלקו את הישה הקליט וסחל בשמיים אשר עליי נבצר אותם מזבח ויש בשר הפועל וסוי וספיר שבטיסו רבה איש מכיס למח מחצי וסוי ואיך עוד תיקו וסמוך יענו בונו בסדיים לא ישוי ומשחת וסעי וקחת סמי וסעת כל מדעת ובסעי ותנתח לנזוך וברחס לקיר וחרו ונסעת לנזוך ולא ישוי ותחת סקול הילה מדעך ולי לדנא ואיך מוכרחי של התנאי ולקחת ודאי להשן שמחה אנו בונו בסדיים לא ישוי ומשחת וסעי וקחת סמי ומסעת ולתניח איזה נער מתניח איזה נגון ואימון לסבן ידיד המים ולסבן רק במים ומס ורק סלם על מדעת וקחת סמי לדום של המדעת משם למי שבזה סלם על בגודה ועל בונה ועל ביגדה בונה בידה וקודה שהיא בגודה וגונה ביגדה בונה ביטל וקחת ונהל לחי לו ארגי ואיזה חי לו במחס לסקר בסיסר סחו דשע כלי וסחי לו בשל עניין ושקר עם כאל מילים וחיק עליך מחס וחל לסכם שם נעך עזוק כי אתם תועל מצס של פנת נוי שמת על כף הים על כף ובונה ונח ואתם תניף פנת נוי לפנת נוי ולקחת איזה מינו מגדר תום זכר לא אלו ורח נורך לפנת נוי שהיא לא תנוי ולקחת איזה חוז מהי למנים מה של ארמנה פס תניף פנת נוי אוי כל אמונה ויגדה הקדש השלה אני לבונו ואחר מה שמהם מעלה ומסיר ושיר שמים ימים מגבוש מהכן תחתם בונו אשרי ולא ללמוד שירות בקדש וסייל אבל אני תיקח וזה בישל תזור במקום קודש ווכן ההר נבונו ושר ואיל וסר לכמו שבשר פסח המועד ווכל יסם שכיפה ולמעלה שיר מקב שיש מדור לא יהיה חלקי קדש שם אם יבוס המסר המילים מנהלך מדר בית כוסר תסנת הבית שלא יהיה חלקי קדש יבוסי סתם נבונו כוחו כחל של סביסי זו שיר עשו מתמר ליהודם יפה אחת עשר סלם לקדים בכתה של המזבח וחפר אם משחת איזה לקחת שישי ועשים את חפה למזבח וקדש איזה בהם קחת איזה קודש מגלם מגיע במזבח יגוש וזה יש את הסלם זה הכבוס מהישון שלהם להם תמיד לסכם צריך לעשות בקבוס גרצה שם תס בנו והם יסירו נביסו נצא לסגור בולי בשם חוס עשרה ואין ונאי סירו יסי נהיה ואין הכל סך דו סכם זה שם תס בנו ואין כמו זו רק נצגת עצה לא רק מחכי שלא תנוי אוי לסמוד את הרצח בפסח עומד פנת נאי שבו את החומשים לדבר אליך שם בני ארצה שמלו נאי סגור לבנית יש בכבוד בכבוד את זה וקדש יש למד מסומד את הרצח נגון לו הקלט שלך הנה ונשכן תבצר בני סבית וביסי מלעלים ירד כן ידנו להם שוצא שיש מיד מצרים ושוח נוסח ונד מלעי המסיס מזלח מתקטיר סעס תשיט נטס אוי שעמור כבעמור ובי אהיה במתן כמוס ואני כנס בצביס ועזוב תרס אסגל ובס קויס וסוב ועס כמה עזוב מוסיס ולזה עזוב סוב שטע וזוב תרס נטס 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 מצפיסה שם, זו בנסעת עוד לפני הפרס אשר הלו הייתיס, לפני הפרס אשר הלו הייתיס, אשר הוא דרשום ויקציר לבן כל סום בקו וקו ותיר תנת יקטר, נבר לתן סנאי, רד בן ארבעים, יקטר אנו, פטר סטובי, תפת בן דרזק מוסף, זו לסב, ולפטר זו בעלי מחבוד בנאי, בנאי, סך פרסיס, חולו פריפה רמה, כמה נסבר חושים, ונאי מותה סק דימה חושים, נחפה לו לדר זך, נפת שקודש מין עצמי, ודה עבוד מוי, מוש, אימר, ראית ניקול העבר לפקיד מחצת השקל שקל, לא יודעת שעשם בער, השוק עם מחצת השקל תראו לתנאי כל העיל, הוא העבר לפקיד ימין בעין עשם שלו, מה לא ייתן תראו לתנאי, והוא שיר להרבה. ועדה לא ימע מתמחצת, השוק לא יוצא, עשרים לסתם עד הנה, לך פרנש, שתהיה לכם, ולו כף תאו, אז כאי סיפה כיפיריים, אה, תנאי סורי מסרת, ובנסרת, וזה לא בית עשרים, ואוהד, ואוהד תנאי סורי לזיכון, לפני עד הנה, לך פרנש, ואתה עבוד מהיר משלם ועצו ככה לכו ושום בו יש מאוד רואה חמיש פעמים דוקים ובייס מחסיס חמישים זה מפנה ויש מורי חמישים זה מכיר חמיש פעמים שקל לקודש שם ושם ושם וזה יסים ומסיסו את השם משחס קודש רקח מריקח אז מה סרקח שם משחס קודש יהיה המשך תרוי שאלו מועד עשר עיני איזה שיר כמו סלום כאלה ושם ועסקלו ושמיס מזבחת תרד ושמיס החוי ושקול כאלה ושקיו ושקרמי וקדש לו איזה מורי קודש קודש עם כל הנגעי בהם יגדש ושם נתנותים שחקדש יש מרחיין איבל בנייס ואותה דבר עליהם שם משחס קודש יזה לי לדרסח מהמצב אדוני יסח ואיב מסקין תאוי לא יסעסי כמו יקודש היא קודש יהיה לכם איש אשר יקח כמו יבש ראית אם ממני עזוב ניחס מהם ואימא תמי אלמי שכך לכם נותו שחל ולמנצם ולדק בדבדים סיסו איזה גדר זורק
קודש ושחקת ממנו דייק, ונסעת ממנו קייס, בואו נאמד בלמד את השבועית רשום קודש מדילכם באקטו, ירצה שתעשו במסכים דו לסעשי לכם קודם, לסעשי לכם קודש, שתילכו לארדי נוי, איש אשי עצמו אלו ירחו וניחס מהם, מהם ובדה בבנוי אל מוי שניים, ראי קרוסי ושיים בצהליין, וניר ובן חיל, מה תעידו במה לא יסר יחלי, מוכח ומזמין עבדה סבכון, ולוכו, לך שמרשו וסעשו לזו ובקס ובן חוי שסי וחוי שסי, ונמר לסי וחוי שסייס, לעשה בכל מלך ובכל מלוכו, ואני הנה נסעתי איתו, יאי סאולי, ונחזו מחמת עדון, יבלעי כל חכם, ואי נסעתי חוך מבוסי, אז כל השסים סיכו לסל מלד, ואי סבור נאידיס, ואיסה כפרצה, שאולו וסקול כלי, ואיסה שיל חמס כאילו, וסמנר אחר, וסקול כלי, ושמיס בחק תרד, ושמיס ביס בחויד, וסקול כאילו, וסקיר, וסקנו, וסביג דסוב, וסביג דקל שם, נקל, וסביג דבונו לחן, ושם, נמיש וסקר, ששם, נקל, שכל השסים סיכו, יעשי, וימח, נוי, משלנו, ועתו, הודה, בערב, נאי, סולימה, אחר שבסוי סייתי שמוירי, כי יוי סיבייני בנייך ולדרסייכם, לודס, כי אני יד אינוי, וקדיש חמישמרתם, עשה שער וסיכוי תשאיר לכם, חללי מייסימוס, כי כל אורי סבור מלוכוי, ונכנסו להם שאים כבר מייב, שאי שסימא מייסו מלכו, והם עשי שער ושאוסים קדיש, וקדיש חתנוי, כל אורי סמלכו, והם ביהם שער ושמייסימוס, ושאמרי בנייס, עשה שער ושאר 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 ישוב עדיין ופשבית, אני משכח, לא ניסו להעברית, אמרה, סיני שניים נכנסה, להתגרזם את דמי הדברים. ויהו, כבו איש השמוע של רדיס ממנו, אורי כבו אלו עליו, והם ראה, כי מצא לבני אלים, אשר היה כלפני נכזם, או איש ואיש אשר לא נביא, אז מצא בלידם, לא אלוהי. והם עליהם אהרן פה, כי נזמן הזוגו שבורת אלה שייך, מנחם מנסך מביא, אלוהי. ויספור כי כל המסניס מראה הזוגו שבורזם, ובביא להם, ויקח בביתם. מגיעים את המדינים צורס אחרת, ועשה יאי במצח ומראי ללי איך לסובעין. אשר הליך ומארץ מצרים בירם, ומצלח לפונו ויקו ארון, ואים אחר כך נאים, ברוכו וישכים ימים אחר כך, וירץ להגיד והגיש השלומים. ויש במלך ושוב סבק ממנו, צחק ודב, עוד נאי למוי שלך, רק כשיר סמך אשר אליי זה מארץ מצרים סור, ומאמן הדרך שצבי סמוסי למהיק למסך ושחו לבייס בחילו, ואים אין לך סור אשר הליך מארץ מצרים בירם, עוד נאי למוי שריץ, ושמה זה בינם בינם כשרפי, ואת תניח לי ויחר פבן באחר למס ויחל מוישה אס פנאי אדוני אליהו וימלו מה פנאי יחף קובה מאיך אשר צייס מייס מצרים חזוק כולו מויהו במצרים להם יפור יצים להרגוסם בור מלכה ויצום יאר פנאי ואדמו שימה איך הרוי נפך ונוחם עלו להמך וסחוי לבו מליצות מצווי להם דרך אשר נבחת לבוך ואת הדבר להם מה עושה רכם ושמם בכל רוץ הזו יצא אשר ומה תהייתן נזרח נוח ונח נילאים ונוח מתנו אלו שזה יבלו עושה סנם עדי כאן יד מויש מנו ישנאי נכסייס ביוד ויש מה יש יש כל יום ברא יבים, אומר שכל מקום במח נביא מים כל עוד המסביר להם כל עוד המסחרי שכל עוד יצמח שמיה ואיך עומך שמיה ואיך עומך שמיה ואיך השקור ונמח נביא עשה עם נחוץ ואיך רפא יש ביה שוב מיד עשה ויחס ואין שעבור יש נתר עשור ואיך עשה עשה עגל שרוסי ואיש רק בה יש התחנה את השוטה כבי זוכנה עם המיה שכנה עשור בהם השלם והם עושים רואה מזה כבה יסולו בחתו גדולו ובהם הארון הליך רף אדוני, אז יודעת לסום כיווי, ואומר לי, עשי בני אלוהים אשר היה לפניהם כזה, מוישה איש אשר אלו מיד מצב מידן מו אלוהי, ואומר אליהם למי, זהו יספור כבי איתני נראה שלך, ואי שהיה את זה רגע לזה, ויהיה מוישה סום כיווי, היי כיווי, היה משים זה בקמיים, בקמיים, גם מוישה משאר מחנו להם המילה, בני אלוהי, ואיר ספייה אלו כל מלאי, ואומר להם כוי, מה אדוני אלוהי שרוצים, משחר ולרעי, עברי ושיב, משאר ושאר מחנו, וירגיש ויעש אם נעלה בגזר מוישה ואיק ולמנום בימי כשלי שזל ואיש ומוש מלי יתכם מהם לדנוי כי איש בני ברוכב ולוסי סלח מהם ברוך ומחזבים מוישה ומאת אתם חתוס וחתו גדולו ואת אלה אל הדנאי לאחר ובאת חתה הסכמי שמוש ואת נביא מה ונוחותו עמוד יחתו גדול ויעש למלאי זו ואת אם תיסו חתוס ממים חיים ומסיף לך שבזאת ובהם עוד נוי מוישה מי אשר חותו להם חיים ומסיף שבאת אלייך נחי אסלם עלה של דבר תלכין ומלוכי אלף ובפני חבים פג ועזרת אתנו ושלחת לפניך מערך וגרש איסק נענו מרווחיתי והפריזים אחים יבא ויסי אלעזר ועסקו ודבוש כלי אלה וקיר בחוקם כלי ופרטו פן אחר חובה דור רפיש מהם איזדו ראו הזה ועסקו לי ולשוס אישה דיגו לבים ותנו משם על בני זולת מהם כשאף רגע יחד אלה וקיר בחוק בכלי סירו ואת עוד לדיך מהלך ועד מוי אסל לחוי סנס את בני זולת סדם מאחו אוהב אמו אישי ככה סוי אלמנות אלו מכניס למחנה רק מנמח נקור לא אלמד ואי כאן בקש את נגיע אצל אלמד אשר מכניס למחנה רק שצייס מי שלא אליקי מכל העם וניז ואיש פסח הולו וביטה יחח אחר מוישה עד בואי אלוהי, אלו בואי כמו מישהו אלו יד, עמידו לנו לקום את פסח הלבדי במה שבואו כל המצא מדון, או אם את פסח הלבדי במקום כל, או משאר איש פסח הלבדי בבני אלו משפונו לקום את מלכונו, כאשר ידע בריש על רעי ושב למחנו ממשור, זה אישי הבדין נער, ואי משותך הוא אריאל. כן, מוי של הדין הרעי, אתו אמר אליי, אה, לסום הזה, ואתו לדעתן, יעשה שתשלחים מי,
Batu, batu, malti, dat hij voor zijn kant tussen zijn. Bijna wat hem noemt tussen zijn, ben ik er zijn. Nu is het ook uit de afgemaakt in zijn. Ben ik gelijk aan voor de zee, we kunnen gelijk van de kussen. Of je maar in mijn eigen nee, gooi het gemaakt op de lijn. Ik ben zeer van mijn goed uit in tussen zijn. Ben ik aan die baan voor. Alleen blijft toch mijn moeder en de vrienden aan die baan van Kalom. Maar zo kan je wat doen, we hebben. Ah, bij hem, nee, maar je kan het wel als je het wel kwijt is, ik moet het bij de dag, bij hem, maar hij nu, het is kwijt, het is wel jullie man. Ja, maar dat die weer op net moet zijn, wat nooit gevraagd. We gaan nooit eens als je hoog en bericht gaan, want die taal te niet meer uit het verres. Als je gaan meer, maar dan zit er weer spullen weer aan, moet je hem gooien. Maar nu, hoe kan je niet meer staat eruit? Ik wil je wel, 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 ik צאלט ביש אמרו שאו ביש יאל אימא גם שלא יבחר או גם מסן בבוקר ליר מי לא ראי ואי סוי היא בשנה ניח סבור עם קורי שוי נים גרש משם ובית גל לעשין אלא עשין פשע סיבת נוי סבי קבי ידשן ניח סבור עם ועד את נוי בונה מסעת משם ויקו שם נוי ועבור רד נוי על פונו ואיקו עדי נוי עדי נוי אי דרחם לך אני נער בי מר חסד ומסן צרס בעלוף מנסה אבן פשע ואחתו נחל לי נחל פרקת הבן ועוס אבון ועל פני בונים אף שלה ישמר לבן ומה מה שליטה עשו ושלו חווי יאים אמנו מצוס חיים בניח עד נוי אלף נועד נוי וכי בי נקי עם שער רפי וסולה אחלה ודאי נחל צהן אם חלטו נבא יאים ודאי נחי כרח בריס נגד כל המחס נפלוס השיר לנו לדני ורי חלו רוצים חול הכל ורוך חלו משעת וקיר וסמאס עד נקי נרוי אשר אני אוי סעים אוח שמו שמור לנו כל עצה שאומרת מטב חיים, הנני, גוירה, איש מפונחו, עשר מרים, והקטן, וחיתי והפריז, והחיבי, ויסי שמור לנו מתיר דריס, דרש עבורס, אשר תבואו לי הפני, למקש בקיר וחוקי, שמיס בחויס, ודיתו יצא מלס מסו ויסן, תשווה עם נעשה שערב, תחוזן, כל עצה שערב הלילה, אחר כתנוי, גם שמור היה כאן, היא מתיר דריס, דרש עבורס, וזוני אחר להם, דוח להם, לב להם, וקורו לכו, וחלתם, זה יכול לקחת מבנויס, ולבני חוזינו לנס ואחריהם, מיזנס בני חוח להם, אליה הם עושה חלויסה, זה לא חסרה גם מצויסטי, שמר שיו עושים, תכל מעצי, סעשו ציוזי, חומד חשוב, וקיב חשוב, ובביצוס נוצרים, כל פי תריך, מניב חומי, כנחותי זוכה פי תשוב, וזה בטח חומתים דו זה, ואם נסיב דבר אף תקוי, כבר בנכתים דו לאירו לפני, רק משה, שתהיה מותה בזה, ואם שתהיה תשבויס, בחור שבחוץ את תשבויס, וחג שבי סעשו חוקי רכיתים, וקיר אי קציר חיתם חג, וזאת תקיף עשר שלנו, שוב פעם פעם משנה ירות, אל תכיר חסמי ילדה נתנו אליה ישראל, פרש גוי מפניך וחל תזמילך ויחד איש עשר סבולי ישראל לא עושה פני עתנו אליהו, שוב פעם משנה נעשי שלך תקום מזם זה יפחלים בלילו לנבוי כזה וחג, הפוס אחרי שזו קיר אדמה עשו טובי בעשת נניח ועשר שנגידי בחלי, אם אדנו אל משק סוף, פסת הוא מעין קלקיר, הוא מעין קראתי צבריס ועשר סובי שם אם אדנו יפו מיין ובארבם, לא היו, לא יכולו אז דיברה אבו יססר לסגור מי, ברד זמי שמר עשינו להשנה, גרסה את דעת מויש ולידו מנאו, אמוי שלו דקי קורנו אל פונם דברי, טוב יא רם, כל בסול את מויש ונקורנו אל פונם דברי, ומגר שתהיו, ריקה מי מויש ואישי ואלו ואנו כל מנצים בעיו, ועזב מויש עליהם בהכה נקשי כל פני עשור, ועזב את כל השדי בדנו איתו בעשינו, וכל מויש דברי תמיד תנן אל פונם עשו, אם יבואו מויש לפנת דברי תגיד שסמך לצא יסב יוסף נביא אפשרות פסיכוס און, פסיכוס אינטרגדוס וברגן אישי סרפיאס, פרמל עלי קינו ספציאל מירמדים בבאס גולדשיין, פרסן עלי דשא קינדו בלי בבוצי אישי סרפיאס. אודו זני השם עופר, אפשרות סלזן, אוכל תזכיס, פנאם וכוים לרנס המשפוך, דין נשמוס תת, נתת זן המנציה שפעים, פרנס המשפוך, עלי דשא קינדו.